הוא גדל בדרום תל אביב, בנם של עמרם זכרו לברכה ושריטה, בן זקונים אחרי 9 אחים. אביו היה אחד הזמרים המוכרים במרוקו, והחיידק נדבק גם בו. בבר מצווה שלו עלה לשיר לראשונה מול קהל, ומאז חיפש להופיע בכל מקום. שיר אחד שלו בלבל את כולם, ומאז הוא השאיר חותם בתעשיית המוזיקה עד עצם היום הזה. ערב טוב לזמר, קובי פרץ, מה נשמע? ערב טוב, מה שלומך? ברוך השם, תודה לאל אחד. מה, מעולה, מעולה. באמת, בוא נדבר על בלבליותו, זה היה השיר שככה הביא לך את הפריצה הגדולה כזמר. אבל כאילו, כמה זמן עבר מאז? 17 שנה, אם אני זוכרת, כן? 17 שנה? ב-2003. 17 שנה, אבל עוד הרבה לפני, דווקא ניסית להוציא, והיה אלבום ראשון, ובגיל 17 היה לך את השירת כמו אש, שהוא כן דווקא הצליח, אבל זה לא, עדיין לא פרצת כזמר ולא ויתרת. ב-2003 בעצם יצא לי בלבלי אותו, ששם זה הגיע ללא מעט מקומות בעולם, ומפה כבר אני הייתי כבר באמת מיינסטרים בכל התקשורת. מה אתה חושב שיש בשיר הזה? כי אני יכולה להגיד לך שהיום כאילו חשבתי על זה שאני מראיינת אותך וזה, וידעתי שאנחנו נדבר על השיר וזהו, ומאז הוא בראש שלי, הוא מתנגן. זה לא שלא היו פה זמרים וזמרות, זה לא קרה לי, זה כאילו, יש משהו בשיר הזה, אני לא מצליחה להבין מה לשים את האצבע. המדהים שהשיר הזה היה לפני אצל כמה, כמה, כמה אומנים. גם, לא רצו אותו. גם שאת מכירה אותה מפת כבודם אני. כן, מפת זה שהם הפסידו את הדבר. לא, לא הם פשוט להגו. צחקו, כאילו, תמיד אני גם שמעתי אותו בתחל, אמרתי, מה הקטע של בלבלי אותו וזה וכולי וכולי, אבל הפזמון תפס לי את האוזן. ובאמת, כאילו, לא חשבתי פעמיים. הלכתי להקליט את השיר הזה אחרי בערך שבוע, ושי רובני בעצם המעבד, השיר הזה או שיהפוך לך את הקריירה, את החיים, או שפשוט לא יקרה כלום. והפך לך את החיים. והפך לי את החיים לגמרי. אתה זוכר את התקופה הזאת שפתאום זה נהיה להיט וכל דבר, אני משאיר הזה זכיתי גם להגיע פעם ראשונה להופיע בארצות הברית, בגלל השיר הזה. וזה גם פעם... מה זה עושה? לילד תשיעי, בתוך משפחה, מבית פשוט? עשירי, כן, שהגיע מכפר שלם. כן, ופתאום, אתה יודע, זה חזק, זה... מתבלבלים מזה? אפרופו בלבלים, מתבלבלים מזה? בהתחלה לא, אבל בהמשך כן. בהמשך דווקא כן? כן. מדהים. למה דווקא בהמשך? כי כבר היו עוד הצלחות והיו עוד אלבומים. כי היו כבר עוד להיטים, אפילו גם, הייתי אומר, יותר גדולים, ופתאום כבר התהילה והכסף הגדול והפרסום. וב-2010 כבר, זה כבר, אמרתי את זה לא... לצערי אני אומר את זה, כן? חטאתי בחטא היוהרה. וב-2010 זכיתי... כולנו חוטאים, רק לא כולם מודים. כן. אני חושב שאין אדם שהוא לא טועה. רק החוכמה זה גם להודות וגם לקחת האחריות וגם ללמוד מזה. אז כן, חטאתי בחטא היוהרה ב-2010 זה היה, כשהופעתי, כשזכיתי להיות האומן הראשון הישראלי שהופיע בהיכל נוקיה. היום זה בעצם היכל מנורה. כן, אתה היית הראשון שעשה את זה. נכון. ואז כאילו המון הרימו גבה, כי הופעתי שם יום אחרי יום. זה היה כמעט 20,000 איש. אז כאילו, מזה, איך הרוצפן הזה מעיז, איזה תעוזה יש לו להופיע במקום הכי הכי בישראל, מגרש כדורסל של מכבי תל אביב, בכלל נוקיה, ועוד יום אחרי יום, והיה סולד אאוט עוד חודש מראש. זאת אומרת, כאילו, אם... היית פותח עוד. אם היו עוד ימים קדימה, אז כן, אבל מי בכלל חשב על זה? כי ב-2009 עשיתי כמה קיסריות, זה כמעט 7 קיסריות, והכל היה סולד אאוט. אמרנו, אוקיי, מה עושים עכשיו חורף? אז זה אותו אחד שעשה לי את קיסריה האמין בי, אמר לי, תשמע, בוא, אני עושה לך נוקיה. אני לא האמנתי את האמת. לפעמים צריך אנשים אחרים שיאמינו בנו, אבל אתה אומר שחטאת בחטא היוהרה. איך זה בא לידי ביטוי? חטאתי בחטא היוהרה בזה שלא חשבתי בחיים שאני אוציא את אותם מילים שהוצאתי. ביום השני, כשסיימתי להופיע, אני זוכר בדיוק, שבועיים לפני סיימתי סיבוב הופעות בארצות הברית, חזרתי לארץ, ממש, ושבועיים אחרי כבר הופעתי בכלל נוקיה. בערב השני, כשהכל כבר היה מלא, ואת שומעת את ההד, ואת כל הקהל שצורח את השם שלך ואת השירים שלך, אני זוכר, קניתי אז נעל לבנה, כשאותה נעלתי בערב כשהופעתי. ישבו לידי ירון אילן, היחצנית, ועוד כל מיני שדרים, ובאשת העשייה. באתי ליחצנית ובאתי גם לירון אילן, שהוא חבר טוב.
חלצתי את, את הנעליים, את הסוחים, קשרתי אותם, יש שם על, על הקיר את הוו של השחקנים שהם, שהם תולים שם את, כן. את הבגדים. אמרתי לו, אני חושב שהיום אחרי הערב השני, שאחרי שראיתם מה בעצם היה פה, אני עשיתי את שלי. אני יכול היום לדרוש מה שאני רוצה, כמה שאני רוצה, כי עשיתי מה שאף אחד בארץ לא עשה, ואני יכול לקלוט את הנעליים. תליתי אותם על הוו, ושבוע אחרי סוג שגם פתחתי פה לשטן, זה כבר חטא היוהרה, ופה קיבלתי מכה אחרי מכה. שמה? שאז התחיל כל הנושא של פרשת המיסים. התחיל כל הנושא שכמעט התגרשתי, גם הייתי גם מחוץ לבית. בפרשה של השלופים, לא יודע אם את זוכרת. בטח. שאמרתי באיזשהו אירוע, במילה אחרת, ופרשו את זה אחרת, וטבעו אותי, בא לאירוע. בסוף זה נגמר בכלום. זה נגמר שבסוף אמנם זכיתי באותו משפט, אבל ההליך הזה, וויתרתי להם דרך אגב, אבל ההליך הזה... זכית במשפט. חשבתי שפשוט זה לא הגיע בכלל למשפט. כן, לא, זה הגיע, אבל... אז פתאום אני מוצא את עצמי שאני מתעסק עם כמעט 10 עורכי דין שאני מעסיק. בכמה פרשיות שונות. פרשת מיסים ופרשת גירושים, שהייתי שנה מחוץ לבית עם, עם שני עורכי דין. חשבתי שאתה הולך להתגרש. אני כבר כמעט, ברוך השם. הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים זה באמת כאילו אשתי שלא התגרשתי. ואני מוצא את עצמי אחרי 10 חודשים, שאני מגיע פעם ראשונה למקום הזה שנקרא הרבנות. אני מסתכל על אשתי, מסתכל עליי, ואני עם ילד אחד. אני נמצא עם עורכי דין שלי, אשתי נמצאת עם עורכי דין שלה ועם חמי. באתי לשם, כאילו ראיתי הכל שחור בעיניים. אחרי מה שעברתי, ראיתי את הכל שחור. כל גם אותה, שמסכנה מה יש שם. אני בעצם פה הייתי אשם, כי בתקופה של 10 חודשים, עם כל הצרות והמכות, גם ביתמם אחד, אני ואשתי חיינו באותו בית עם תינוק אחד, ותראה לך פתאום בעלך יום אחד, אשתי יצאה לעבודה, אני זוכר שאחותי הייתה אצלי הבית, אמרתי לה, אני לוקח מזוודה, אני נוסע לאילת. לא סיפרתי לאף אחד, קניתי כרטיס טיסה, טסתי למיאמי. וואו. אשתי חוזרת הביתה בערב, היא רואה שהיא, יודעת, נשים יש להם... בינה יתרה. כן. אז היא אומרת לאחותי, איפה אחיך? איפה קובי? לקח מזוודה ואמר שהוא נוסע לאילת. כשאני בשדה, מישהו מתקשר לאשתי, אומר לה, את יודעת שראינו פה את בעלך, כאילו, מה איפה, הוא טס להופעה, תראה מה, זו אישה חכמה, היא זרמה איתם. כן, יש לו איזשהו עיר, היא רואה בחול. קובי בשדה, אחותו בכלל אמרה שהוא נסע לאילת. טסתי למיאמי, לשבועיים, עם חבר. אני שם, אבל הראש שלי בעצם לא שם. זוכר יום אחד היינו באיזשהו מועדון, מכירה את זה שאת נמצאת באיזשהו מקום, יש רעש, יש מוזיקה, יש אנשים, לא אבל הראש שלי לא שם. הרגשתי משהו לא טוב בבטן. ואז בעצם גם חי איתנו גם איזה בחור יתום שאני אימצתי. עד היום דרך אגב הוא איתנו. מה זאת אומרת? בחור יתום שאימצת רגע, לא הבנתי. יש בחור יתום שקוראים לו ירון אלחייק. יש לו אמנם, ברוך השם, 12 אחים, אבל הוא איתי בכל חגים, שבתות. הוא היה גם בתקופה שהוא גם גר איתנו גם בחולון. וואו. כן, היום הוא גר בכפר סבא, הוא עובד היום במספרה. וממש, הוא היה כמו בן שלי. אז אמרתי לו, שאולי, תסתר רגע הביתה לחולון, רק תגיד רק ש... הכל בסדר. הכל בסדר. אז הוא נסע לחולון, הוא סימס לי, אמר לי, תחוף תקשר אליי. אני כבר הגשתי, כשאני בתוך המועדון, הוא אמר שהוא לא תקין. יצאתי החוצה, הוא אומר לי, אני ככה שומע אותו שהוא בוכה. הוא בוכה ואני מתחיל לבכות איתו. הוא אומר לי, אין כלום בבית.
מה זאת אומרת אין כלום בבית? מה זאת אומרת? אין כלום בבית, זאת אומרת, כאילו שהמיטה של התינוק איננה, בגדים של אשתי ושל הבייבי שלנו רק ילד אחד, אין כלום, נשאר רק הבגדים שלי, הריהוט והאישה והילד פתאום. התפיידו? כן. מה זאת אומרת, אין כלום? הוא אומר לי, אין בא לו בבית, הבן לא בבית. רק הדברים שלך והריהוט, זהו. נכנסתי לתוך המועד, אמרתי לו, דוד, כרטיס טיסה, עכשיו אני חייב לחזור לארץ. מה קרה? סיפרתי לו, אומר לי, אני הרגשתי שמשהו לא תקין, לא רציתי שתבוא את האמת, אבל אתה התעקשת לבוא אליי ואתה חבר שלי. אני חושב שעשית את כל הטעויות האפשרות בדרך. למחרת ביום לקחתי כרטיס טיסה, חזרתי לארץ. אחרי שקניתי, באתי עם שתי מזוודות, בן ראשון, של בגדים, אבל נכנסתי הביתה ואין כלום. באמת אין כלום. הסתבר שהיא חזרה לבית של אמא שלה, וככה במשך 10 חודשים היינו פרודים בעצם. זאת אומרת, בעצם היא החליטה שדי. כן. נמאס לה. ובצדק. בצדק לגמרי. טוב, אנחנו נצא רגע להפסקת פרסומות, ומיד אנחנו נחזור ונמשיך את השיחה שלנו, וקובי פה יספר לנו ככה על התחושות שלו עם הדת, עם המסורת, איך הוא מתפקד במשברים, איך הוא היום כאיש משפחה. בקיצור, אל תלכו לשום מקום, הולך להיות מאמן. חזרתם אלינו, אני כאן עם קובי. אני רוצה לתת לך לראות קטע קטן, ואנחנו נמשיך לדבר עליו. בוא נראה. מרגש. זה באמת מרגש. מה אתה מרגיש שאתה רואה את זה? שאני רואה קודם כל את עטרת ראשי, אמי יקרה, שתבודל לחיים ארוכים. אמן. קודם כל זכיתי לעשות דואט עם אבי. אמנם כשהוא היה הוא היה 5 שנים בבית חולים, סוג של קומה, הייתי אומר. הוא כאילו שמע, אבל הוא לא הרגיש כלום. וואו. ואמא שלי תמיד היה לחלום שאני אעשה דואט עם אבא. כשרצינו לפני המון שנים, אז לא ממש יצא לפועל. אז אמרתי, אוקיי, אני אפתיע אותה. פעם היה פטיפון. כן, ברור. כן, לקחנו את הפטיפון הזה, ועברתי את זה על מכשיר. הכל זה טכנולוגיות באולפן, זה היה מאוד קשה. להוציא את הקול שלו. את המקסימום, כי פעם היו מקליטים, ערוץ אחד, לא היו ערוצים נפרדים. כן, ברור. ועם להקת קול ישראל, ועם פליקס, ועם ז'וז'ו מוסה, ועם אחים אזולה, לא יודע אם את מכירה, שיושבים ביפו. ופשוט זה להוציא את הקול שלו, לחתוך את זה, בעצם לעשות, הוא שר מרוקאית, אני שר בעברית. מדהים. אז ביום כשזה בעצם יצא, עשיתי את זה, באתי לאמא שלי, אמרתי לה, יש לך הפתעה. וואו. עשיתי דואט עם אבא. עשיתי דואט עם אבא בדיוק. שמעתי לה את השיר, והיא לא הפסיקה לבכות. וואו. זה הדבר הכי טוב שגרמת לי אושר בחיים. כששמעתי את זה לאבי, כשהוא היה בבית חולים, הוא לא דיבר, הוא פשוט כאילו היה פתח את העיניים, אבל הוא לא הגיב. אז קניתי, אני זוכר, ווקמן. שמתי לו את השיר באוזניות. ופתאום את רואה, הוא התחיל לבכות. וואו. עכשיו, הוא כאילו רוצה לדבר, הוא לא יכול להגיב. אז היינו שם ביחד, אני, אימא ואחים, אז זה היה מחזה מאוד מרגש. כולנו בכינו ביחד עם אבא. ברור. וזה אחד הדברים שאני חושב שזכיתי לעשות, לפחות כשהוא היה בחיים. וכן, ההורים שלי זה בכלל, זה מאז ומתמיד, זה שראה בשבילך? עטרת ראשי. אמא שלי זה עטרת ראשי, כי אמא שלי גידלה 10 ילדים, אני חושב כמעט, מה אני חושב? לבד.
אבא היה מפרנס, אבל אמא גילה אותם, ואמא שלי זה... זה סוג של אלוהים בשבילי. כן? לגמרי. וואו, אז איך היא הגיבה עם כל התקופה הזאת של הפצצות שנחתו עליך? כן, מי שרטף את, את המכות, לא פחות, את המכה הקשה הזו, זה אמא שלי. כי היא יודעת שיש לה בן זיכונים, שהבן הזה, ברוך השם, הביא לה לא מעט נחת בבית. כי תמיד אמרתי, המקום שבו בעצם גדלתי, שכונה לא פשוטה, לא קלה, כפר שלם. אז היה לי, אתה יודע, זה או להיות עבריין, או להיות שחקן כדורגל, או להיות זמר. אז בחרתי בהתחלה, כן, הייתי בספורט, כדורגל, אמרתי, אוקיי, כדורגל זה עד גיל מסוים. 32, מקסימום 5, זה נגמר. וגם מוזיקה יותר גם דיבר אליי. ועשיתי הכל בשביל להצליח, בשביל לרצות את ההורים שלי. ותמיד אמא שלי אומרת לי, הנחת שאתה נותן לי, זה שווה לי הכל. ואני תמיד אמרתי לאשתי שאני מאחל לנו, לי כהורה, שאני אזכה שהילדים שלי יכבדו אותי ואת אשתי, כמו שאני כיבדתי את ההורים שלי. כן, זה לא מובן מאליו. והיא הייתה באה לבקר אותך? היא הייתה, אני לא רציתי. כאילו שם. כן, במקום ההוא. במקום ההוא, כן. במקום ההוא, החשוך והשחור. איפה שהיה יוסף הצדיק. כן. אלף אלפי הבדלות, כן. כן. אבל כן, אני לא רציתי, פעם אחת היא באה והיא ריסקה אותי. אני הייתי שבוע מרוסק. אני חושב שבחיים לא בכיתי. אחרי אותו ביקור של אמא שלי, אמרתי לאשתי, בשום פנים ואופן, אמא שלי יותר לא באה לפה. יואו. לא רק היא לא באה לפה, גם הילדים שלי גם לא באו, הם גם לא ידעו שגם אני נמצא שם. עד היום הם לא יודעים? לא, הם יודעים. אחרי שכבר יצאתי מהמקום ההוא, סיפרתי להם למה וכמה ואת כל החוויה הזו. איך הם קיבלו את זה? לא קל, אבל סמכו שאמרתי להם את האמת. אני לא מסתיר מהם שום דבר. זה חשוב. אתה רואה את עצמך כאבא רגיש? מה נראה לך? שמאוד. מאוד. אני רגיש מאוד כלפי ילדים שלי וכלפי אשתי, מה שבעבר לא הייתי. היה לי סוג של חומה, סוג של... סגירות. כן, מאוד. אני מאוד רגיש אליהם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן, אמן. כשאבא שלך נפטר, בעצם זאת הייתה, זה היה הרגע שהחלטת לשמור שבת? כן, כאילו לא הופעתי בשבת מגיל 20 כמעט, אבל כשאבא נפטר לקחתי לעצמי שנה את האמת. כל האחים לקחו, קיבלנו שנה, וגם קדיש כמובן, הייתי, אני חושב ש-99% לא פספסתי קדיש. זה תפילות בבוקר, צהריים וערב, גם כשהייתי חוזר אחרי הופעות, אני זוכר, הייתי חוזר לבלב 2-3 לפנות בוקר, הייתי נכנס לאיצקוביץ' בבני ברק, ושם תמיד ברוך השם יש מניין, או אם אני בירושלים, יש גם לא חסר מניינים, וכן, ועושה מאיריב, ערבית, ועושה קדיש, ואמרתי, אוקיי, אני אשמור שבת. דעת, הורים זה דבר קדוש, זה ערך עליון. אני אנסה. שנה ראשונה הצלחתי, ראיתי כמה זה טוב, כמה זה מתוק, כמה זה טעים, כמה הדבר הזה, כאילו כל חיי שאמרתי מסורת. הייתי עושה קידוש והולך לבית כנסת לדוגמה בשבת, אבל נוסע בשבת. כן. ובשבת הולך לברכה, והייתי חוזר כועס, והייתי חוזר עצבני, הייתי נוסע עם הטיולים, הייתי אומר לעצמי, בוא נשמע, כאילו, אני כל השבוע אני עובד. כן. שבת אני עובד יותר קשה. נכון. כאילו, זה נראה כאילו אני נח, אבל אני לא נח. אני לוקח אותם לטיולים, צפון, דרום, בריכות, לים, ואני חוזר כועס, חוזר עצבני, וחוזר כאילו... ריק. לא, אני ריק. אמרתי לאשתי, תקשיב, יש פה משהו חדש. השנה אחרי ששמעתי של אבא, אני הולך לשמור שבת תמיד. קצת הרים הגבה, כי בבית היינו רואים טלוויזיה. טלפונים, היה הכל. אז מה שכן, היא אמרה לי, אוקיי, אבל אל תכפה עליי. אל תכפה עליי, כאילו... אמרתי לה, מה שתחליט, אם תחליטי, מה טוב, גם אם לא זה בסדר, גם אם תרצי גם לנסוע בשבת, אני איתך. כאילו, אתה מכבד, לא ייסע אבל. אם תיסעי בשבת,
תרצי גם לקחת גם את הילדים, אין לי בעיה. אני לא רוצה שום דבר שיהיה בכפי החלילה, כי אני חושב שהבית זה, זה לפני הכל. אני חושב שגם אומר את זה גם בורא עולם, תמחה את שמי למען כביכול שלום בית. אז אני כבר הייתי כבר בסיפור ההוא, כמעט התגרשתי. אז אמרתי, אני לא מוכן לחס וחלילה גם פעם שנייה בגלל הדבר הזה. אשתי קיבלה את זה מאוד מאוד מאוד, מאוד יפה. עם הזמן גם הילדים ברוך השם גם לא נוסעים בשבת, אין טלפונים, אין טלוויזיה. אז כל הבית שומר שבת. אני לא מאמינה, מדהים. מדהים, מדהים. תראה מה זה, דברים שנעשים בנחת, מגיעים ללב, אז יש להם יותר מקום, אפשר לקבל אותם יותר טוב. תשמעי, זה שאשתי הסכימה לעבור ולקבל את כל מה שאני בכלל, אני והיא באנו משני עולמות שונים, פתאום היא עושה פרשת חלה, ופתאום היא עושה מקווה, והדלקת נרות, והיא באה איתי מעצמה, כל ראש חודש יודע, אני נוסע לקברי צדיקים, והיא באה. היא באה עם ילדים, גם אם היא לא תמיד מתחברת, אבל היא באה איתי. ואני רואה אותה שככה ככה מהצד, היא... אתה מאוד רגיש. כתבת על השיר. לא יודע למה ככה אני הייתי רגיש אליה, אובר אפילו. כי זה דברים אמיתיים, מה זה למה? אנחנו מדברים דברים אמיתיים, לא עכשיו מדברים על לעיתים וזה, מדברים רגע על הלב. זה הלב שלנו, המשפחה. לא, כי כל פעם כשאני מזכיר אותה, כשאני מדבר עליה, אני נזכר בדברים מה שעברה איתי במשך השנים. שאני חושב שאישה אחרת אולי טובה לזה עם בעלה. לא, אנחנו מכירים סיפורים, זה לא שורד את כל המאמורות. לא. היא גם מנהלת אותך היום, נכון? כן, מה שלעולם לא אמרתי שאני אתן לאשתי שהיא תנהל אותי בנושא של הקריירה, אבל אני אומר שחבל שלא עשיתי את זה לפני, כי הייתי במקום אחר לגמרי. כן? עם מנהלת טובה? למדה את זה מהר מאוד, והיא עושה את זה יותר טוב מכל מנהל שאי פעם היה לי בחיים, וכן, מה גם שהכל נשאר הבית. זה מאוד חשוב. אבל זה לא קשה קצת לערב את העסק עם המשפחה? פתאום היא אומרת, טוב, לא, צריך לעשות ככה, אולי אני אביא עכשיו ניסיונות מהבית שלי, אני לא יודעת, גם אנחנו זה ככה, אז לפעמים, אתה יודע, עודד יכול להגיד לי, טוב, יש לנו הופעות, יש לנו זה, ואני כאילו אומרת לו, די, זה too much, כאילו, מה עכשיו? תרגיע, אני רוצה פחות, אני רוצה זה, אני... כאילו, זה נכנס הביתה, אי אפשר להגיד, טוב, עכשיו אנחנו משאירים את זה בחוץ, זה לא נשאר בחוץ, זה בתוך הבית. לא דווקא, אני אומר לה, תייצרי כמה שיותר. כי אתה גבר. הופעות, כי קודם כל אני מאוד אוהב את המוזיקה, זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. מה גם שאני עושה היום בעקבות הקורונה, לצערי... לא, אני עושה פשוט עוד דברים בחיים. כמו מה? מתעסק בעוד דברים. נכנסתי לכל מיני... עסקים? עסקים, כן. נקרא לזה עסקים? עסקים בחו"ל יותר, פחות בארץ. אבל אי אפשר לטוס. טוב, היום מי צריך לטוס, היום הכל אפשר. אתה צודק. לא צריך לטוס לשום מקום. טוב, מעולה. אני כאילו, יש לי מלא שאלות דווקא לשאול אותך על התקופה הזאת, באמת, שהיית שם וזה, אבל אני כאילו מרגישה שזו תקופה ששמת אותה מאחור. והתקדמת כאילו קדימה, ואתה במקום טוב היום. כאילו למדת את כל השיעורים כבר. אתה מרגיש ככה שדי, למדתי... אני לא רציתי להיכנס לזה, אבל זאת מה, אבל אני אגע בנקודה שהיא מאוד חשובה. אני בחיים אומר לפעמים, חבל שזה קרה, אבל טוב שזה קרה. ואני אומר את זה לגבי שני נושאים מאוד חשובים. גם הכמעט גירושים שלי עם אשתי, אני אומר, טוב שזה קרה, כאילו חבל שזה קרה, אבל טוב מאוד שזה קרה, כי זה רק יותר חיזק אותי במערכת יחסים שלי עם אשתי. וגם מכיר את עצמי מחדש, והנושא של המקום ההוא של בית האסורים. למדתי בתשעה חודשים מה שלא למדתי במשך 45 שנות חיי. וזכיתי להיות עם שני אנשים, שאם היית אומרת לי אי פעם, שבגלגול כזה או אחר אתה תזכה להיות באותו חדר עם רב ראשי לישראל, ועם סגן רב ראשי של משטרת ישראל. טוב. וכל לילה אני שומע אותם
לומדים נביאים ולומדים גמרא ולומדים, ורק לומדים. אמנם אני לא תמיד הייתי לומד איתם, כי אני הייתי, הייתי עושה שם לא מעט, הייתי עושה המון התבודדויות עם, עם עצמי. מדהים. המון, המון. כל השבת קודם כל לוקח תהילים, קורא תהילים, לא אכפת לי. אני רואה את המשחקים שיש בש, או טניס, או זה, ואני, אני עם עצמי תהילים, עם בורא עולם. הייתי עושה המון, באמת, כל לילה הייתי שעה עומד בחלון, מתבודד, מדבר עם בורא עולם, כאילו אני עכשיו את מדברים. מדהים. שהיה מצב שהם חשבו, אני שומע אותם, אני אומרים, נראה לי זה השתגע לגמרי, התחרפה לגמרי, המקום הזה עושה לו לא טוב. אבל כן, יצא ש... איך בסוף נהיה אמרו לי? אנחנו נולדנו דתיים, גדלנו, אנחנו דתיים מגיל אפס. אנחנו רואים אותך פה, אתה חיזקת אותנו כמו שאף אחד לא הצליח לחזק אותנו. מדהים, מדהים. והייתי מדליק נרות לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, לכבוד אמא רחל ולכבוד רבי מאיר בעל הנס. הייתי מרים את הראש, הייתי אומר, רשב"י, תן לי רק סימן אחד. תן לי רק סימן אחד. אני יודע שאתה, אני יודע, אני מאמין שאתה צריך גם לתת לי את זה. ביום של ההילולה שלו, זכיתי לקבל חנינה. מדהים. וזכיתי דווקא להיות בהילולה האחרונה שזה יצא בקורונה. וואו. שלא יודע, לא יודע אם את מכירה את, את הסיפור, אבל אולי 100 איש מכל העולם זכו להיות שם. הרשב"י הזמין אותי. רבי שמעון, זה מקום מיוחד. אני רוצה לאחל לך שתמשיך להיות ככה מחובר, תמשיך לעשות כזה טוב עם המוזיקה שלך, שיהיה לך תמיד שלום בית ונחת מהילדים. ותודה רבה לכם, גם שאתם הייתם איתנו, ואנחנו ניפגש בתוכנית הבאה. שיהיה לכם לילה טוב.